יש לנו סדר, סבתא, ילדים ובני זוג. הוא רשום כבר שנה באתר היכרויות ואומר חד משמעית, הכי טוב להכיר דרך פעילות התנדבותית. ז'ק ששון, בוקר אור. בוקר טוב, בוקר טוב. אני חייבת לומר שקראתי את זה באינטרנט. אינטרנט. והתלהבתי בוויינט וממש אהבתי את הרעיון, ספר. תודה. מה שאני בעצם דיברתי שם זה על האספקט של ההתנדבות בעצם, איך הוא בעצם יכול לקרב בין בני אדם. מה זה אומר? זה אומר שהפעילות התנדבויות בעצם מובילות את הבן אדם להכיר בצורה שונה אנשים אחרים. כלומר, אתה בא, אתה מכיר בן אדם לא רק כמו שהסברתי ברעיון, בכתבה. לא בבליינד. לא בבליינד, ששם זה כמו רעיון עבודה, אתה יושב, שואל שאלה, מקבל תשובה. מביך. כאילו, אוקיי, אתה מסתכל על הבן אדם, אתה לא רואה אותו חי, אתה לא רואה אותו כמו שהוא בשטח, איך שהוא נע, איך שהוא מגיב, איך שהוא אכפתי, איך שהוא פתאום קרה משהו, צריך עזרה, אתה לא רואה אותו באמת איך שהוא מגיב במצבים האלה. אבל זה מיניסיון, אתה מדבר, כי היית רשום בג'יידט לא מעט זמן, ואז אמרת אפשר כנראה אחרת. לא, זה גם ניסיון כמובן, אבל בלי קשר מהחיים שלי, מהדרך חיים שלי, שזה להתנדב ולעזור כמה שיותר ובכל זה עושה טוב וגם לבן אדם שמתנדב. בטח, זה א' כל, גם בבתי חולים, גם בכל מקום שקיים. עכשיו, עצם זה שאתה נמצא בהתנדבות, אז אתה נמצא עם אנשים שהם גם כן במודעות שלהם, החשיבה שלהם, זה מודעות של לתת, של לשתף, של להיות ביחד. בכלל, כשפוגשים אנשים בפעולה, אתה מכיר אותם, אתה מכיר יותר מאשר אתה יושב עם מישהו והוא מספר לך, אתה יודע, המון דברים טובים על עצמו, או לא דברים. עכשיו, כמו כן, היה גם כן, הסתכלתי גם המון על מה שכתבו, על הפידבקים ועל מה שכתבו בתגובות. כן, צריך לקרוא, כאילו. באמת? כן. אוקיי. הוא עוד קורא, הוא עוד בשלב של לקרוא, זה בסדר, זה טבעי. לגמרי, אנחנו איתך. ז'ק שולט. היו כמה כאלה. עכשיו, כמה טוקבקים שראיתי שדיברו על זה שהרבה נקבע לפי החזות החיצונית. נכון. אז בעצם אתה רואה את התמונה בג'יידט או באתר. נכון. ואז אתה יודע לפנות לבן אדם או לא לפנות אליו. לא תואם את נפשו. יפה. שלא כמו בהתנדבות. יצא לך איזה קשר רומנטי מההתנדבות הזאת? כן, הייתי באיזה קשר של חצי שנה שהתמסמס לו קצת ככה בתקופה ההיא. זה לא זה. אבל כן, זה לא זה, כאילו זה כל היופי בזה, שאתה בא ואתה מכיר בן אדם בטבעיות. בעצם הפעילות ההתנדבותית הראשונה הייתה לשדרות. שדרות, נכון, נסענו לשדרות. היה התארגנות מאוד גדולה, הגענו לשם, עזרנו להם... כולם היו רווקים ורווקות? 90%, אתה יודע, הרעיון הוא כזה שזה, אוקיי, זה לפנימיים ופנימיות, רווקים ורווקות, אבל מי שרוצה מוזמן בכיף, כאילו זה גם... מי שרוצה החלפת זוגות, יכול גם לא... בואו ננעל את השיחה פה. ז'ק, קודם כל אנחנו מברכים אותך על הפעילות. מבקשים ממך לשוב כשתעמוד האישה לצדך המיוחדת. רגע, איפה עכשיו מתנדבים? איפה? אני צריך גם לבוא. אוקיי, אז רק השבוע היינו באשקלון. היה הפרחת עפיפונים. שבעצם באו מסדרות, ילדים הגיעו מסדרות. עזרתם להכין עפיפונים. אנחנו עזרנו לבנות. דרך אגב, אתמול, שלשום התראיינתי גם בגלי צה"ל, גם ברשת ב'. אתה מבוקש? כן. תראה, אבל אחרי התוכנית שלנו, אתה תראה, אתה מתחתן. באמת? אתה בטח? מה זאת אומרת? אם אתה אומר, רגע, דרך אגב, אתם רוצים להצטרף? בטח, זה ייקח אותי ג'אק. קח אותי. קח אותי. אני אשמח, בכיף. חג שמח. אנחנו נצא להפסקה קצרה של פרסומות, מיד אחריה תהיה איתנו בסקה. בגרדום משפחתי השומר